עכשיו מה שרים? יום הוא שמח יום הולדת שמח יום הולדת למי? למי שם הולדת? איזה סבא? סבא דניס. לא? לאיזה סבא? לאיזה סבא? נכון! אז תגידי לו יום הולדת שמח, סבא שמוליק? נו, תגידי לה יום הולדת שמח. תגידי לו, קניתי לך מתנה. רוצה להראות לו את המתנה שקנית לו? כן. איזה מתנה קנית לו? ככה, למשעות ככה? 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 כן. איזה המתנה שקנית לסבא שמוליק? כן. איזה יופי. עכשיו תגידי לו יום הולדת שמח, סבא. קר. זה קר? זה קר. תגידי לו, סבא יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. אוי, הוא לא ראה אותך. בואי, תגידי לו יום הולדת שמח, סבא. יום הולדת סבא. כל הכבוד. כל הכבוד לתומר. בואי, טום שלי, בואי קצת, בואי רגע. לא. הוא לא עובד. מה לא עובד? הסבא. סבא לא עובד? לא. את מי את רואה פה בתמונה? תומר. אז עכשיו תגידי לו, סבא, יום הולדת שמח. זיזרי. תגידי לו, סבא יום הולדת שמח. אוי, תוציאי את המוצץ. אז את יודעת מה? תני לו נשיקה. אוי, רגע, בואי נתני לו נשיקה, בואי. תני לו רק נשיקה. תוציאי את המוצץ. הנה זה את רואה את עצמך, אני מקליט אותך. סבא. איפה סבא? את רוצה לראות את סבא? שלי.